קודם כל אני אתחיל להתייחס קצת, אני אבן, מרצה לבלשנות באוניברסיטת תל אביב, ואני רוצה להתייחס קודם כל לקבוצה שלנו, לקבוצת גאווה בליכוד, ואחר כך אני אתייחס גם לאלמנטים מפלגתיים ודברים אחרים. השאלה הראשונה שעולה שוב ושוב נוגעת לאינטרס של הקמת גאווה בליכוד, אז אני רוצה להבהיר משהו כלפי כולם כאן. יש שני אינטרסים בהקמה של הקבוצה שלנו, שעשינו לפני כשנה וחודשיים. האינטרס הראשון הוא האינטרס הקהילתי. אני חושב שנציגי הקהילה צריכים להימצא בכל מקום. אני לא חושב שאנחנו צריכים להימצא רק במפלגה כזאת או רק במפלגה אחרת, רק בארגון כזה או רק בארגון אחר, אנחנו צריכים להימצא בכל מקום. הנראות שלנו חשובה ביותר, ואנחנו לא יכולים לראות אך ורק בצד מסוים של הקשת הפוליטית, אך ורק במפלגה מסוים. אבל יש גם אינטרס אחר, האינטרס הרבה יותר אגואיסטי, האינטרס האישי. אני נמצא בגאווה בליכוד, וכך גם כל החברים שלי, בראש ובראשונה כי אנחנו מזדהים עם הערכים של הליכוד. כלומר, אני חושב שעד לפני כשנה וחודשיים, כל מי שהזדהה מבחינה אידיאולוגית, עם אידיאולוגיה לאומית ליברלית, לא מצא את מקומו אם הוא היה להט"ב, או היא הייתה להט"ב, או הם היו להט"ב. לא יכולנו למצוא את מקומנו, בוודאי לא במפלגות שמאל, אבל במפלגות ימין לא היה לנו בית. ואני חושב שאחד הדברים החשובים ביותר בהקמת גאווה בליכוד זה שאנחנו הראינו קודם כל שאנחנו נמצאים בכל מקום, ומי שרואה את מקומו בצד הלאומי של הקשת הפוליטית, מוצא את מקומו עכשיו בתוך גאווה בליכוד. ואני חושב שהדברים האלה הם חשובים ביותר. אני חושב, קודם כל אולי לא תאהבו לשמוע את זה, אבל ברמה המהותית, לפחות ברמה החוקית, מחוץ לעניינים של זוגיות משפחה וילדים, אנחנו אמורים להיות שווים. תפתחו את ספרי החוקים. הבעיה כאן היא בעיה מאוד מאוד גדולה בחינוך ובתפיסה, ואתה העלית את הנקודה של האסיר היום, שמראה בדיוק את הנקודה הזאת, שמצד אחד מדובר באדם שלפי החוק הוא אמור להיות זהה לכל האסירים האחרים, ובכל זאת אנחנו רואים את האפליה נגדו, שהיא לא אפליה עם גיבוי חוקי, אלא אפליה בגלל פגמים מאוד מאוד עמוקים, גם בחינוך וגם בתפיסה של החברה אותנו, שהיא בעיה שאנחנו צריכים לתקן אותה, ולא כל תיקון צריך לעבור דרך הכנסת, כמו שדרור אמר לפני זה, לא כל דבר צריך להיות בחקיקה, אנחנו צריכים לדאוג לחנך את האנשים. לחנך את החברה שלנו, להבין שהשוויון הוא לא רק עניין חוקי, אלא גם עניין של תפיסה, איך שאנחנו רואים אחד את השני, איך שהמשפחות שלנו רואות אותנו, איך אנחנו רואים את עצמנו. אם אנחנו רואים את עצמנו כמקופחים, אז זה איזושהי נבואה שגם מגשימה את עצמנו. אני חושב שאנחנו צריכים להיות כמה שיותר ליברליים, כמה שפחות התערבות ממשלתית בכל מה שנוגע לכל העניינים. יחד עם זאת, אם למפלגה יש איזושהי אג'נדה מסוימת, כמו למשל האג'נדה הלאומית של הליכוד, כמו למשל האג'נדה הסביבתית נגיד של גלעד ארדן או משהו בסגנון הזה, אני חושב שאפשר לקדם את הדברים האלה גם אם הם סותרים זכויות אחרות שקיימות. אבל אני חושב שהממשלה לא צריכה להיכנס לתוך החיים הפרטיים של כל אדם ואדם. מבחינתי, דרך אגב, אני חושב שנישואים גאים זה מלחמה מיותרת. בוא נבטל את מוסד הנישואים בהכרה של המדינה ונגמור עניין. כלומר שכל אחד יעשה מה שהוא רוצה. אבל אם אנחנו כבר הולכים על שוויון, אז שיהיה אותם זכויות בנישואים לכולם. עבודה. השאלה שלי לאבן, אני רוצה לשאול איך אתה ישן בלילה בשקט עם המהלך הזה של לחבור למפלגה ימנית. אני שואל בגלל שאם אתה בטח מכיר קצת היסטוריה, ואם אתה מסתכל על ההיסטוריה לאורכה ולרוחבה וסוקר מאות שנים של היסטוריה, ואתה שואל איפה תמיד היה ימין, הוא תמיד היה בצד הלא נכון של ההיסטוריה, הוא תמיד היה נגד מיעוטים, בין אם זה נגד כושים, בין אם זה נגד נשים, בין אם זה נגד מהגרים, נגד הומואים, נגד קבוצות, נגד אפרו-אמריקאים. אז הם היו נגד כושים, להגדרתם. להגדרתם. כלומר, הימין בכל מקום בהיסטוריה תמיד נקט את העמדה הזאת, ולא סתם, יש לזה סיבות מאוד טובות, כלומר אידיאולוגיות. אז איך אתה מוצא את עצמך במקום כזה? אם אפשר טיפה עוד פעם שקט, לתת לכולם לשמוע את אבן. הימין הוא לא נגד מיעוטים, הגזענים נגד מיעוטים, ויש לנו גזענים גם מימין וגם משמאל, גם בכנסת ישראל. אני אישית חושב שכל אזרחי ישראל באשר הם, כל אזרחי ישראל צריכים לקבל בדיוק את אותן זכויות אזרחיות. אני לא חושב שצריכים להגיע לשום אפליה. אתה יכול לשאול את יושב ראש הכנסת, ראובן ריבלין, מה דעתו בעניין, וכמובן גם את כל חברי הכנסת האחרים של הליכוד. כלומר, להגיד שהימין הוא בעד כל הדברים שציינת, זה שקר אולי, זה לא היסטורית נכון. אתה יכול גם לבדוק במדינות אחרות שאתה מדבר עליהן, שאתה מזכיר אותן, איך תבדוק את מנהיגי הימין הקיצוני בהולנד,
ותמצא שם הומואים רבים ביניהם וגם אנשים אחרים ביניהם שאתה ציינת אותם כמיעוטים. ואגב, נשים זה לא מיעוט. אני חושב שנשים זה רוב במדינה, והגיע הזמן גם שהתחילו להשמיע את הקול שלהם כרוב במדינה הזאת, קצת יותר בהקשר הפוליטי. מי שינהיג את המדינה אחרי הבחירות האלה, ככל הנראה תהיה מפלגת הליכוד. ומה שחשוב לנו שתהיה מפלגת ליכוד חזקה. ואני חושב ומי שלא ימני, שלא יצביע ליכוד, זה נורא ברור. מי שחושב שמקום 22 ברשימה המאוחדת יקבע למקום 1, 2, 3, 4, 5 ברשימה המאוחדת, אז הוא כנראה קצת שוגה באשליות, כנהוג במרץ כנראה. אני חושב שחשוב ביותר, ודני ציין את זה לפני זה, חשוב ביותר שכל אחד יזדהה עם אידיאולוגיה כלשהי של מפלגה דמוקרטית כלשהי, יתפקד אליה וישפיע. אין שום סיבה בעולם לתמוך במפלגות שישבו לעולם באופוזיציה, אין שום סיבה בעולם לתמוך במפלגות שיעלמו בבחירות הבאות, אין שום סיבה בעולם לתמוך במפלגות שלא יעברו את אחוז החסימה. אני חושב שהיום הבחירה שלכם, אני אומר את זה בכל הרצינות, היא בין שתי מפלגות.